יש לי משהו חשוב להגיד לכם לגבי רעיונות עבודה. תענו על השאלות בצורה ממוקדת. תענו רק על מה ששואלים אתכם. אין צורך להרחיב כדי למלא את החלל ביניכם לבין המראיינת. אתם צריכים להבין שהמראיינת רק מחפשת הזדמנות לשמוע מכם משהו שאולי בכלל לא הייתם משתפים איתם מלכתחילה. ולכן חשוב לתכנן את התשובות שלכם מבעוד מועד. עדיין לא קבעתם פגישת הכנה לרעיון עבודה עם המרכז לפיתוח קריירה? עכשיו זה הזמן.